ויאמר אדוני אל משה, עתה תראה אשר אעשה לפרעו, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. פרשת וארא, פרק ו', פסוק ב'. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. וארא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי. ושמי אדוני, לא נודעתי להם. וגם הקימותי את בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. לכן אמור לבני ישראל, אני אדוני, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים. וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני אדוני. וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. וידבר אדוני אל משה לאמור, בוא דבר אל פרעה מלך מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו. וידבר משה לפני אדוני לאמור, הן בני ישראל לא שמעו אלי, ואיך ישמעני פרעה, ואני ערל שפתיים? וידבר אדוני אל משה ואל אהרון, ויצווהם אל בני ישראל, ואל פרעה מלך מצרים, להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. אל ראשי בית אבותם, בני ראובן בכור ישראל, חנוך ופלו, חצרון וכרמי, אלה משפחות ראובן. ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ויכין וצוחר ושאול בן הקנענית, אלה משפחות שמעון. ואלה שמות בני לוי לתולדותם, גרשון וקהת ומררי, ושני חיי לוי שבע ושלושים ומאת שנה. בני גרשון לבני ושמעי למשפחותם, ובני קהת עמרם ויצהר, וחברון ועוזיאל, ושני חיי קהת שלוש ושלושים ומאת שנה. ובני מררי, מחלי ומושי, אלה משפחות הלוי לתולדותם. ויקח עמרם את יוכב את דודתו לו לאישה, ותדד לו את אהרון ואת משה, ושני חיי עמרם שבע ושלושים ומאת שנה. ובני יצהר, קורח ונפג וזכרי, ובני עוזיאל, מישאל ואל צפן וסטרי. ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב, אחות נחשון לו לאישה, ותלד לו את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר. ובני קורח אסיר ואלקנה ואבי אסף, אלה משפחות הקורחי. ואלעזר בן אהרון לקח לו מבנות פוטיאל לו לאישה, ותלד לו את פנחס, אלה ראשי אבות הלוויים למשפחותם. הוא אהרון ומשה, אשר אמר אדוני להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. הם המדברים אל פרעה מלך מצרים, להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא משה ואהרון. ויהי ביום דיבר אדוני אל משה בארץ מצרים, וידבר אדוני אל משה לאמור, אני אדוני, דבר אל פרעה מלך מצרים את כל אשר אני דובר אליך. ויאמר משה לפני אדוני, הן אני ערל שפתיים, ואיך ישמע אלי פרעה.